אם השם יתברך שם אותך במציאות הזאת, אל תברח לסמים, אל תברח לאלכוהול, אל תברח לכל הסטרא אחרא שיש היום. תברח לאבא שבשמיים, לאנשים הכי גדולים בעולם. אבות האומה שלנו היה פחדים, היה חרדות, היה חושך גדול, אבל לאן הם היו בורחים? הם היו בורחים לאבא שבשמיים. מי שיש לו פחדים, מי שיש לו חששות, פחד זה דבר טבעי, החרדה זה דבר טבעי, אבל הטבע, לאן אתה בורח, זה אתה צריך להחליט. המקום שאליו אתה נכנס או את נכנסת, זה את צריכה להחליט. לאיפה את הולכת? האם אתה הולך לאבא שבשמיים, לקדוש ברוך הוא, או אתה הולך לכל מיני מקומות אחרים? דוד המלך, לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא קורא לבן שלו, לשלמה, אומר לו, בוא, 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 בן שלי, בוא. אני רוצה להביא לך משהו. זה המתנה הכי גדולה שאני יכול אי פעם להביא לך, תזכור את זה. אמר לו, מה זה אבא? הוציא, הביא לו טבעת. על הטבעת הזאת כתוב שלושה אותיות, ג', ז' וי'. אמר לו, אבא, מה זה האותיות הזאת? מה זה גזי? אמר לו, תדע לך, אני נותן לך את זה, שים את זה עליך, שים את זה קרוב ללב שלך. אמר לו, אבא, אבל מה זה האותיות האלה? מה זה? אמר לו, אותיות גזי, גם זה יעבור. כל פעם שתהיה לך צרה בחיים, או דבר מאוד קשה שתיכנס אליו, תסתכל על הטבעת הזאת, זה ייתן לך כוח, שגם זה יעבור. כי אם בן אדם נכנס לתוך המרה השחורה הזאת, שזה לא יעבור לו, וזה לא יהיה לו, אין דבר כזה. הוא חייב לאחוז באמונה ובביטחון שהשם יתברך יהיה איתו תמיד. יש הזקה, אתה מתחיל לרוץ בבית, תירגע, אבאלה. זה התמונה שהילדים שלך יזכרו. זה מה שהם תמיד יזכרו. תראה להם שיש עכשיו משבר, אבל מהמשבר הזה אנחנו יוצאים. מהמשבר הזה אנחנו לא מפחדים. אל תביא להם אמונה, תביא להם ביטחון. אתם יודעים מה אני לימדתי את הילדים שלי? שאני אמצא איתם בתוך הממד, אנחנו יושבים על הרצפה, אני אומר פסוק, הם אומרים חוזרים אחריי. אני אומר פסוק, הם חוזרים אחריי. שיר למעלות, הם אומרים שיר למעלות. אשא עיני אל ההרים, אשא עיני אל ההרים. מאין יבוא עזרי, מאין יבוא עזרי. עזרי מי עם השם. זה מה שאתה צריך להראות לילדים שלך, בזמן שיש פחד. אתה סומך על כוחות הביטחון, נכון? אבל איפה כוחות הביטחון שלך? בן אדם חייב שיהיה לו כוחות הביטחון שלו. איפה כוחות הביטחון שלך? אתם יודעים איזה תפילה אנחנו צריכים לשאת לאבא שבשמיים? אבא, תן בי אמונה. היה לדוד המלך הרבה דרכים, אבל הוא אמר, דרך אמונה בחרתי. אני רק בוחר אמונה, אני לא בוחר שום דבר אחר. זה מה שאני בוחר. אבא שבשמיים, תן לי רק מה? רק אמונה.